וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו, ויאמר אדוני מסיני בא וזרח משעיר למו, הופיע מהר פרן, ואתה מרבבות קודש מימינו, איש דת למו, אף חובב עמים, כל קדושיו בידיך, והם תוכו לרגליך. יישא מדברותיך, תורה ציווה לנו משה מורשה, קהילת יעקב, ויהי בישון מלך, בהתאסף ראשי עם, יחד שבטי ישראל, יחי ראובן ואל ימות, ויהי מיטב מספר, וזאת ליהודה. ויאמר שמע אדוני כל יהודה, ואל עמו תביאנו ידיו רב לו, ועזר מצריו תהיה. וללוי אמר תומך ואורך לאיש חסידיך, אשר ניסיתו במסע, תריבהו על מי מריבה, האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו, ואת אחיו לא הכיר, ואת בניו לא ידע, כי שמרו אמרתך ובריתך, ינצורו יורו משפטיך ליעקב, ותורתך לישראל, ישימו כתורה באפיך, וחליל על מזבחיך. ברך אדוני חילו, ופועל ידיו תרצה, מחץ מותניים קמיו ומשנאיו, מן יקומון לבנימין אמר, ידיד אדוני ישכון לבטח עליו, חופף עליו כל היום, ובין כתפיו שכן. וליוסף אמר, מבורכת אדוני ארצו
ממגד שמיים מטל ומתהום רובצת תחת וממגד תבואות שמש וממגד גרש ירחים ומראש הר קדם וממגד גבעות עולם וממגד ארץ ומלואה ורצון שוכני סנה תבותה לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחיו בכור שור הדר לו וקרני ראם קרניו בהם עמים ינגח יחדיו אפסי ארץ והם רבבות אפרים והם אלפי מנשה ולזבולון אמר שמח זבולון בצאתך ויששכר באוהליך עמים הר יקראו שם יזבחו זבחי צדק כי שפע ימים ינקו וצפוני طيمون حول والجد أمار باروخ مرحيف جد كلابي شخين وطرف زروع أفقد قود ويار غشيت لو كشام حلكات محقيق سفون ويتي غاشعام صدقات أدوناي عسى ومشبطاv عيم يسرائيل ولدن أمار دان جو أريه يزنق من هبشان ولنفتلي أمر نفتلي سبع رצון ומלא ברכת אדוני ים ודרום ירשע ולאשר אמר ברוך מבנים אשר יהי רצוי אחיו וטובל בשמן רגלו ברזל ונחושת מן עליך וכימיך דובעיך אין כאל ישורון רוכב שמיים בעזריך ובגאוותו שחקים מעונה אלוהי קדם ומתחת זרועות עולם ויגרש מפניך אויב ויאמר השמד וישכון ישראל בטח בדד
עין יעקב אל ארץ דגן ותירוש אף שמיו יערפו טל. אשריך ישראל מי כמוך עם נושע באדוני מגן עזרך ואשר חרב גאוותך ויקחשו אויביך לך ואתה על במותיהם תדרוך. ויעל משה מערבות מואב אל הר נבו ראש הפסגה אשר על פני ירחו ויראהו אדוני את כל הארץ את הגלעד עד דן ואת כל נפתלי ואת ארץ אפרים ומנשה ואת כל ארץ יהודה עד הים האחרון ואת הנגב ואת הכיכר בקעת ירחו עיר התמרים עד צוער. ויאמר אדוני אליו זאת הארץ אשר נשבעתי לאברהם ליצחק וליעקב לאמור לזרעך אתננה הראיתיך בעיניך ושמה לא תעבור. וימות שם משה עבד אדוני בארץ מואב על פי אדוני ויקבור אותו בגיא בארץ מואב מול בית פעור ולא ידע איש את קבורתו עד היום הזה. ומשה בן 120 שנה במותו לא חטא עינו ולא נסלחו. ויבכו בני ישראל את משה בערבות מואב 30 יום ויתמו ימי בכי אבל משה. ויהושע בן נון מלא רוח חוכמה כי סמך משה את ידיו עליו וישמעו אליו בני ישראל ויעשו כאשר ציווה אדוני את משה. ולא קם נביא עוד בישראל כמשה אשר ידעו אדוני פנים אל פנים לכל
האותות והמופתים אשר שלחו אדוני לעשות בארץ מצרים לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל.